שמי ורדית לנדסמן, ואני בארץ מ-56, ולפני זה גרתי בהולנד, ונולדתי שם. אז שפעם אחת באמצע לילה, נפקו בדלת, ובאו לקחת אותנו. ואני יודעת שהתחלתי לראות, נכנסתי לבית שימוש, ולא רציתי לצאת. לא יודעת למה. פחדתי מהם. והם עד אז עוד לא נגעו שום דבר לאף אחד. וזהו, אז אבא אמר, אין דבר. גם היה עוד משהו, שהאישה שעזרה לאמא לנקות הבית, היא אמרה, אצלנו, מתחת לבלטות, יש לנו עוד מין מקלט כזה, אתם יכולים להיות שם כמה שצריך. הם לקחו את כל המתים על מריצה, כאלה ככה. ובמקרה הם עברו על יד הצריף שלנו. אז מהחלון ראינו איך שהם לקחו אותו החוצה. אמא שלי הייתה... אני לא כל כך קלטתי בגלל שהיה לי חום מאוד מאוד גבוה. אבל אני כן זוכרת שראיתי את המריצה הזאת עם הרימה של ה... ידעתי איכשהו כנראה שזה אבא שלי, לא יודעת. אחד מהם, הם היו אחד על השני. זהו, ובדרך כלל לא ראינו אותו. ב-18 לינואר, שיש לי יום הולדת, הוא נכנס איכשהו לצריף שלנו עם צלחת, עם 3 פרוסות. הוא שבועיים אולי לא אכל, בשביל לתת לי מתנה ליום הולדת. פרוסת לך, את יודעת מה זה? לא היה לו כוח בכלל. לא היה לו שום כוח, בגלל זה הוא, עם כל המכות האלה, לא היה לו כוח לעשות נגד. בגלל זה אני לא אוהבת. אז אמא שלי כמובן קומן. איזה מקום היית, אתה מכיר את זה ואתה מכיר את זה. אז ככה היא שמעה כמה דברים שהורה, אח שלה שמו על גבעה ופוצצו את הגבעה. והבת שלו, בת 2, הראיתי לך את התמונה, היא הייתה עיוורת. הוא התחתן עם בדודה, כנראה לא, קצת לא נכון, והיא נולדה עיוורת. לא, זה... קראתי את זה במקום אחר, שעשו... הכניסו אנשים, לא, עשו אש בתוך... זרקו אותם בפנים. והם אמרו, למה הם סיפרו לה, אני לא יודעת. הם אמרו, כן, הילדה שלהם זרקו לה אש, והאמא ראתה את זה. הילדה בת שנתיים, עיוורת. אבל לא רק היא. אחר כך שמעתי על הרבה אנשים שהם ראו. אנשים לא נורמליים, זה... הרוסים, נראה לי ש6 שנים הם הסתובבו באירופה, שאף אחד לא הסתכל עליהם. אני חושבת, הם באו אלינו, נשים שהיו כבר חצי מתות, היו אונסים אותם. אחת אחרי שני, אחת אחרי שני נהרג. אז משפחה אחת לקחו אותי אצלם. הייתי שם מגיל 19 עד 20 הייתי אצלם. ואחר כך, אז היה לי אפוטרופוס גם. אז הוא, רצינו להתארס,
אז האפוטרופוס אמר שהוא ייסע לישראל, שיהיה לו ג'וב, שיהיה לו איפה לגור, אז את יכולה ללכת לפני זה, לא. אז הוא נסע קודם וסידר את הכל וזהו. ספרי לנו איך הכרת את בעלך. היהודים היו בו, הלכו לאותו בית כנסת, בבני עקיבא, הוא היה מדריך בבני עקיבא.